כבר פעמיים והרוח על המים יפזר דממה צוננת על פני החברות שם בין היבי הנחל ושעה אחת נשכח זיכרונות אזור שלנו מתרקים על הקירות בלי תוגה כפופי צמרת בלוריות סיבה נבדרת באשר יפות התואר בין שריקות האדרים דפנוקי גוון ירטיטו ולכתם לרחוץ בזר נכלמים נשפיל עינינו אל המים הקרירים לא נוסיפה עוד לנוע משתאים נביט ברוע איך הוא יחד עם המים מפרקים את הסלעים תאנה חנתה בגאה והנשר היגע אל כינו חזר בחושך מדרכי האלוהים